בבוקר 7 באוקטובר, משה אוחיון מאופקים ושני בניו, אליעד ועמיתי, יצאו להילחם במחבלים ולטפל בפצועים. רק עמיתי חזר בחיים. עכשיו הוא מגשים את החלום שלו ושל אביו, הוא סיים קורס חובשים במד"א והחל... כל משבת לידי, אני שביל מיתי. בתוך הלב. בכל מקום ברוף. עכשיו הוא כאן לבדו. יושב בכיתה... הולך במסדרונות שבהם הלך עם אבא. החלום להיות יחד צוות רפואי במד"א התנפץ בשבעה באוקטובר, והוא נאלץ להמשיך מכאן. אלה אבא ואליעד. היינו לקראת סיום בסוכות. מבחנים אמורים להיות אחרי החג. ואת המבחנים כבר המשכתי לבד. מאז ילדותם הם היו צוות. עמיתי, אליעד אחיו ומשה אבא. הם גם התחילו יחד את קורס החובשים, אבל באותו בוקר נורא שלושתם יצאו להגן על הבית יחד, להילחם במחבלים. אחיו ואביו נרצחו, רק עמיתי שרד. אבל למרות הכל, תוך כדי לחימה תחת אש, ואחרי שאביו ואחיו נרצחו לידו, הנה הוא כאן נשמע מטפל בפצועים רבים באופקים, למרות שלא סיים אז את הקורס. אני פצוע ברכב אזרחי, טויוטה איילקס. מכיוון אופקים לכיוון צומת גילת, בדרך לסורוקה, אני צריך חבירה לאמבולנס. צוע ירי, כדור כניסה, כדור יציאה בירך שמאל. צומת גילת, יש לי שם מנהל טיפול נמרץ. יש שם שתי אמבולנסים. תחבור אליהם בזהירות. אני נוסע עם זיהויים למערכת, הכל פה בלגה. אני יודע, אני יודע. אתם עושים עבודת קודש, תשמרו גם על עצמכם. אנחנו משתדלים, תודה כפרה, תודה. בסוף, חודש אחרי השבעה באוקטובר, עמיתי המשיך וסיים לבדו, בלי אבא. יצאו עם הנשקים כדי להילחם ולהגן על התושבים ועל האזרחים, בזמן שהם שמעו שישנם מחבלים שפולשו לעיר אופקים. זה אחד ממעשי הגבורה שיסופרו עוד הרבה, בוודאי ובוודאי, במורשת העיר אופקים ובתולדות מדינת ישראל. ואנחנו מבקשים להעניק לך הראיה את התעודה של סיום הקורס של משה. תודה רבה. פעם ראשונה. כן. והיום זו המשמרת הראשונה באמבולנס החדש שנקרא על שמם ולזכרם. החלום להיות יחד, צוות, כבר לא התממש. אני יושב פה בלעדיו. בלי אבא. הוא אמיתי כל הזמן, להמשיך קדימה ו... להציל חיים. בתוך אופקים? לא היו הרבה אירועים חריגים, ובכל זאת, זו הייתה משמרת מיוחדת, אחרת, חסרה. בחזרה הביתה, הדבר הראשון, חיבוק לאימא. היי, איך היה? מיוחד, קצת חסר. הוא סיים, להמשיך. זהו, גם לך להישבר, יאללה, לא ניגש למבחן. זהו, גמרנו. שילמה כבר, כאילו... לא, בהתחלה קצת נופלים, אבל כמה הם... כלומר, בשיניים, אין. אני אעשה את המבחנים, אני אעבור את זה, אני אגשים את זה. אני בטוחה שמשה גאה בו, ברמות. בשבת השחורה, ההיא 49 מתושבי העיר אופקים נרצחו. בין הגיבורים הרבים, עמיתי, אביו ואחיו. הוא מתעקש להמשיך את דרכם, את הבקשה של אבא, לעשות הכל, לסייע, להציל חיים.